חטאנו לפניך, רחם עלינו. שלום יהודים יקרים, הנה הגיע יום הכיפור והגיע הזמן, חשקלים, אמן. הגיע הזמן לבקש סליחות מאדוננו שבשמיים, תתה, ריבוינה של אוילם, תתה. ומה זה מזכיר? היה פעם יהודי אחד שהיה מניח תפילית, ציצית, כיפה, שחרית, הפרשת קלה, הפרשת כבדה, הפרשת כלבה. מה הוא לא היה עושה? רק מה, השם לא נתן לו ילדים. הלך אותו צדיק, נסע לאומן, השתתח על הקבר של רבינו, ריבונו של אוילם, תתה. עוד באותו שבוע הוא נכנס להיריון מרוח הקודש. ראיתם מה זה? ומה זה מזכיר? במחווה קטנה לאחינו הקומיקאי האדיר, הרב המקובל יצא משליטה, הרב מכות יצא משליטה, אמנון יצחק דשליטה, בסייעתא דשמיא. אז רצינו בעזרת השם וכל הקהל הקדוש והיקר הזה כאן, רצינו לאחל לכם באמת גנר חתינה טובה, ברכות, שלא תדעו עוד צער, שלא תתמלאו בחטאים. מי שחשב שהוא יכול כל השנה לחטות ולבוא ככה לבית כנסת לבקש סליחה וימחלו לו, אז זהו, שלא, זה לא עובד ככה. אולי בנצרות, לא אצלנו, לא בבית ספרנו. אמן. לא, עכשיו באמת, ברכות.